על מה במצוקה? צריכה עזרה? יופי, עכשיו שברי שמאלה. יופי, עוד. לא, בואי, קחי טיפה אחורה. למה? תקשיבי לו, שמאלה חזק. שתיהם, יופי. וכל השכונה תבוא להגיד לי איך לחנות. אתה לא רואה שאני מכווין אותה? אתה לא רואה שאני מכווין אותה? יאללה, אוף. טוס. כמו שאמרתי, אני מכווין אותה. אני מכווין אותה. יואו, מי ביקש? מה זה נחות? אין דברים כאלה. וואי, איך אני צריכה... בוא, תראה לי איך עושים את זה. בבקשה, הנה. זה היה ככה שהגעתי. הרצפה עקומה. さよなら、お待ちにお願いします。